שבוע טוב וחודש טוב, חברים יקרים ואהובים. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם בזכות רבי נחמן, שיהיה לנו חודש ניסן שמח. ראשון הוא לכם לחודשי השנה. כידוע בספרים הקדושים, הצירוף של החודש הזה זה ישמחו השמיים ותגל הארץ. שם הוויה פשוט, ישמחו השמיים יודקי ותגל הארץ ופקי, יודקי ופקי, שם השם בפשיטות. וידוע שישמחו השמיים מרמז על הגבר שהוא בחינת השמיים, הוא המשפיע בבית, ותגל הארץ זה האישה שהיא בחינת האדמה, דלת לה מגרמה כלום, אישה קרקע עולם. אני מאחל לי ולכם בפרחן היפה זו שנשמח, והאישה והילדים שהם בחינת הארץ גם ישמחו, ויקוים בנו בסייעתא דשמיא, ארץ נתנה יבולה, יברכנו אלוהים אלוהינו, יברכנו אלוהים ויראו אותו כל אפי הארץ. חודש טוב, שבוע טוב, אחי הגרדנים. כל הישועות.